קסם חלילי חובר למוזיקה במקור קול לשלום. הלהקה, שם הלהקה, No My Concept, ריקוד במעגל, חלק ראשון, רגל ימין לצד ימין. ימין, שמאל, ימין, הנף, לאחור, צעדה תימנית עם פנייה הרמת ברך. פנימה, שתי צעדות חילוף. ימין, צ'צ'ה, שמאל, צ'צ'ה, נסיגה לאחור, אחת, שתיים, שלוש, ארבע. סיבוב ימינה, ימין, שתיים, שלוש, עצור. שמאלה, שלוש, עצור בפיסוק קל. ממשיך, צ'צ'צ'ה, סכל. צ'צ'צ'ה, סכל. פתיחה, שלושת רבעי סיבוב, שמאלה, דילוג על ימין, הרמת שמאל, לאחור, כפיפה, וצ'צ'צ'ה לפנים בכיוון ההתקדמות. זה חוזר פעמיים, אני אדגים ברצף. שימו לב, אני מראה. אחת, שתיים, שלוש, הנף. לאחור, שתיים, שלוש, פנייה. פנימה, שתי צעדות חילוף. לאחור, שתיים, שלוש, ארבע. ימינה, עצירה. שמאלה, עצירה. צ'צ'צ'ה, סכל. צ'צ'צ'ה, סכל. פתח ודלג. לאחור, וזה חוזר. אחת, שתיים, שלוש, הנף. לאחור, צעדה תימנית, ברך. ימין ושמאל. אחורה, ארבע, ימינה עצירה, שמאלה עצירה, צ'צ'צ'ה סכל, צ'צ'צ'ה סכל, פתח ודילוג הרמה לאחור. עכשיו יש לנו קטע מעבר, פתח לאחור, פתח לפנים, פנים למרכז. אני עובר לפזמון. הפזמון ברגל ימין לצד ימין, שימו לב, ימין, שמאל בסיבוב וצ'צ'צ'ה בכיוון ההתקדמות. צעד, פנייה, שוב פעם הרמת ברך, משקל, משקל, זה חוזר פעמיים. סיבוב, צ'צ'צ'ה, צעד, זה חוזר פעמיים. ואנחנו עוברים לקטע השני, דרוך ושלוף את רגל שמאל, פנים בכיוון ההתקדמות, ופנימה בשמאל שתי פסיעות, זה ארבע. ממשיך, דרוך, שלוף את ימין, לאחור כפיפה. ביחד זה שמונה, שימו לב. מהמשקל משקל, אני מבצע דרוך, שלוף, שלוש, ארבע, חמש, שש, כפיפה לאחור. ממשיך, לפנים, הרמת ברך שמאל עם יד ימין, תפיחה, שתי פסיעות לאחור, הרמת ימין, ברך ימין וכפיפה לאחור. שימו לב, אני מראה את זה, מהקטע של הסיבוב, צ'ה צ'ה צ'ה, פנייה, משקל משקל, סיבוב, צ'ה צ'ה צ'ה. פונה ימינה, דרוך, שלוף, פנימה. דרוך, שלוף, כפיפה לאחור, ברך שמאל. שלוש, ארבע, ברך ימין, וזה חוזר על עצמו, סיבוב, סיבוב. צ'ה צ'ה צ'ה, פנה. משקל, משקל, סיבוב. צ'ה צ'ה צ'ה, פנה. משקל, משקל. אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע, שמונה, שמאל. שלוש, ארבע, ימין. סיום הריקוד, שימו לב. ריבוע, שתיים, שלוש, ארבע, נמוך כל הגוף, יד ימין עולה, לסיבוב, ורבע לתחילת הריקוד. מוזיקה.